הכל התחיל עם אבא, עם איזי שפירא זאו, שעלה ארצה בשנת 77, והחלום שלו היה לעשות משהו מיוחד במדינת ישראל, בגלל שהוא חשב שהדרך שמטפלים באנשים עם נכויות בארץ לא היה ראוי. בית איזי שפירא נוסד לפני 35 שנים בבית קטן בהרצליה, והחל לטפל ב-16 ילדים עם מוגבלויות קשות. עד להקמתו, התפיסה הרווחת בישראל באותה התקופה הייתה שילדים עם מוגבלויות צריכים להיות מטופלים במוסדות סגורים ובניתוק מסביבתם הטבעית. התפיסה שלנו הייתה אחרת. אנחנו האמנו בזכות של המשפחה לגדל את הילד בתוך הקהילה ובתוך החברה, ושלנו יש את המחויבות לעזור לפתח שירותים חינוכיים, טיפוליים, חברתיים, כדי להקל על המשפחה וגם על הילד. בשנת 1987 נחנך המתחם החדש של בית איזי שפירא ברעננה. המתחם ושלל שירותיו משפיעים כיום על יותר מ-30,000 ילדים ובוגרים מדי שנה. נולדתי עם CP ואני הגעתי לפה בגיל שנתיים. הייתי נורא חששן בהתחלה, אבל אז לימדו אותי לקום על הרגליים בכל מצב. בחוץ אנחנו נלחמים על מה ששייך לנו. כשנכה הולך ברחוב, אנשים לא זזים ממנו בגלל כבוד שהוא צריך לעבור, אלא בגלל שזה פחד. אני לא פוחד משום דבר. החברה פוחדת ממני. אחד מהמשימות העיקריות שאני רואה שיש לבית איזי שפירא זה להמשיך את העבודה לשנות את הדעות הקדומות בתוך החברה. כך התחיל בית איזי שפירא בפיתוח תוכניות שילוב בגני ילדים ובתוכניות לשינוי עמדות לכל הגילאים ובכל המגזרים. גם ההשכלה האקדמית הונגשה במסגרת האוניברסיטה, בה לומדים סטודנטים מיוחדים תוכנית אקדמית מותאמת. הקורס נתן לי ביטחון לטפס מדרגה, והיום אני לומדת חינוך במשאבי אנוש במכללת אשקלון. ותואר רגיל. הצעד הבא להשגת השפעה חברתית עמוקה היה פעילות חקיקה בשיתוף 60 ארגונים ונציגי הורים. כיום חתום בית איזי שפירא על רשימת חוקים ותקנות המחוללים שינוי חברתי רחב השפעה ומשפיע ישירות על מאות אלפי משפחות בישראל. התפיסה כי יש לשלב ידיים כדי להגיע להישגים משמעותיים עומדת בבסיס תפיסת העולם של הארגון. שיתופי פעולה עם ארגונים, מוסדות אקדמיים בארץ ובחול והנגשת הידע המקצועי של בית איזי שפירא לכל דורש. בשנת 2011 זכה בית איזי שפירא באות האפקטיביות לעמותה אשר מפגינה הישגים יוצאי דופן, מחוללת השפעה ויוצרת ערך חברתי בפעילותה. החל משנת 2012 משמש בית איזי שפירא כיועץ מיוחד למועצה הכלכלית-חברתית של האום בתחום המוגבלויות. במסגרת זו הוצגה התפיסה השיקומית הייחודית של בית איזי שפירא בפני מליאת האום, ונוצרו הזדמנויות מרתקות לשיתופי פעולה חדשים. הרי לכל אחד מאיתנו אנחנו לא מושלמים, זה אנחנו יודעים, אבל כל אחד מאיתנו יש מה לתת. והחלום שלי שיהיה לכל אחד ואחד בחברה שלנו הזדמנות לתרום ולהיות חלק ממנו.